הכנה לשינה. הרבש, מאמר 19, 1990. מהו שתורה נקראת קו אמצעי בעבודה בית? האדם רואה את הפנים של בני אדם, אבל האדם צריך להאמין שאחרי הפנים של בני אדם עומד שם הבורא ועושה הפעולות האלו. היינו שמבחינת אחורי בן אדם עומד הבורא וכופה אותו לעשות את המעשים. מה שהבורא רוצה, נמצא שהבורא פועל הכל, אלא שהאדם מחשיב מה שהוא רואה ולא מה שהוא צריך להאמין.